באמצעות הפקודה cut ניתן לשרשר קבצים ולהדפיס את התוצאה למסך. אפשר גם סתם להדפיס למסך את הקונטנט של קובץ אחד ספציפי. למשל בדוגמה הזו יש לנו קובץ בשם במבה, ואם אנחנו נעשה cut רווח במבה, התוכן של הקובץ במבה יודפס למסך. אם נעשה cut רווח במבה סימן גדול מ ונרשום יויו, בזאת אנו יוצרים קובץ חדש ששמו יויו, שתוכנו הוא התוכן של הקובץ במבה. כעת אם נדפיס למסך את התוכן של יויו, נראה שאנו מקבלים אותו דבר. כדי לשרשר את התוכן של שני קבצים שונים ואת התוצאה להכניס לקובץ חדש, נבצע קט, נציין את שמות הקבצים וסימן גדול מ כדי להכניס את התוכן לקובץ חדש. כעת נוצר קובץ בשם ללה, ואם נבדוק את התוכן של ללה, נגלה שהוא בעצם חיבור של מה שיש בתוך במבה ומה שיש בתוך יויו.